שלום לכם, תודה שאתם כאן יחד איתנו באולפן המיוחד הזה של קונטנטו נאו טיווי. זוכים לארח יוצרים מהארץ, מהעולם, ולהציץ אל מאחורי הקלעים של מסע יציאה לאור שלהם. יחד איתנו, בשעה משותפת, נמצא בן עמי לבבי. שלום לך, בן עמי. שלום וברכה. קודם כל, מה שלומך? איך אתה מרגיש? יכול להיות יותר טוב. תשמע, בגיל 4 חסר 100, יש מעט אנשים שאני מכיר שהם כל כך צלולים, חדים, חקרנים, סקרנים כמוך. אז קודם כל, גילוי נאות בהקשר הזה, יש ספר יוצא דופן שלך, סודות מן הפרדס, גם בעברית, גם באנגלית, שחוקר את מאחורי הקלעים של העשייה ושל המחקר ושל האנושות. ושל ההיסטוריה. ושל ההיסטוריה. אמרת פרדס. וזה עם גרשיים. מהם ראשי התיבות של פרדס? פשט, רמז, דרש, סוד. פשט זה, הקבלה אומרת שקריאת התנ"ך לפי הפשט, מוטב, מי שקורא לפי הפשט, מוטב שלא יקרא בכלל. עד כדי כך. עד כדי כך. אבל לכל פשט יש רמז, כן. ואם מישהו חוקר את הרמז, הוא מגיע להבין את, גם כן, את ההמשך, אבל הוא צריך להשקיע בזה הרבה עבודה, זהו הדרש. בסופו של דבר הוא מגיע לסוד. והסוד הוא... שאתה גילית הוא מה בעצם? סליחה? הסוד כן? שאתה גילית בתוך המחקר שלך, מהו הסוד הזה? או, זה שאני קראתי כמה דברים פשוטים בתנ"ך, והבניתי אותם לפי ההמשך של הדברים שהם לא נכונים. זה קשה להגיד לתנ"ך, קשה לספר לתנ"ך שהוא לא נכון, אבל זה מה שה... הגילוי שלך. מה שהקבלה טוענת. עכשיו ככה, בוא נלך לאט לאט ובשלבים מתוך הפרקים בספר שלך, שהוא גם בעברית וגם באנגלית. בראשית, ברא אלוהים. מתוך סיפור הבריאה, כן. איזה תובנה, איזה גילוי, איזה פשט ואיזה דרש אתה זיהית במחקר שלך מזה 30 שנה? כן. התנ"ך מתחיל בראשית ברא אלוהים את השמיים ואת הארץ. נכון. והארץ הייתה כתוב עבור. נכון מאוד. 35 פעמים מוזכר האלוהים. מהו האלוהים? האלוהים זה בא מהשם אילו של החוצנים, שפורשו עליון. 35 פעמים מוזכר השם. מיד בתחר, כשאחרי זה, כתוב אדוני. אדוני אומר, אבא נעשה אדם בדמתנו כדמתנו. למה פה דבר קדימה לככה? אז אני חשבתי, זהו הזרם, הרמז. זו אז רמז שאלוהים הוא שבנה את הארץ, והוא אמר והוא עשה בכוחו, בדיבורים, בעניינים, ופה אדוני. זהו ההבדל. זאת אומרת, אם אני מבין נכון, אתה אומר הרמז שאתה מפענח מתוך סיפור התורה, ואנחנו מבקשים בהקשר הזה לראות את הסריקה הראשונה מתוך הספר שלך, אתה בא ואומר בפענוח של סיפור הבריאה, שמי שברא את הארץ הזאת, וזה היה במשפט מובלע שלך, הם החוצנים. החוצנים הם מה שנקרא הנפילים, הם שהיו והם חלק מהשורש של בני האנוש? לא, אז תסביר לי. בדיוק ככה. אז תסביר לי. הם נחסו על אדמה לפני 500,000 שנה. אוקיי. כן? ו... הכניסו שם עבודות, בניינים, כל מה שהם עשו. הם הקימו את התרבות שלהם. את התרבות וההשכלה והכל. ורק אחרי 25,000 שנה החליטו לברוא אדם. על מנת שלא יהיה להם כל כך לעבוד בתור האנשים שלהם שהם אלים, הם רצו לקבל עזרה מהאדם. אז מה? אותו... מה, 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 מה הם קיבלו עזרה מהאדם? שהוא עזר להם כל העבודות הקשות, עבודות הקשות. זאת אומרת, האדם בתוך הניתוח שלך, מתוך הכתבים, מתוך ספרי ההיסטוריה, מתוך אין ספור שעות ושנים שאתה חוקר וכותב, האדם הוא יציר
של חוצנים שהיו פה בכדור הארץ. לא, הם באו מכדור ארץ אחר. באו מכדור אחר ובנו פה את הציוויליזציה שלהם. כן. תתאר לי איך נראתה הציוויליזציה שלהם, מתוך המחקרים, מתוך הסיפור שלך. איך היא נראתה? מה היו להם? בניינים? קהילה? כל הדברים שאנחנו יכולים להם הם לעשות, אבל הדבר החשוב ביותר, לראות את האדם. הם בראו את האדם על מנת שיעזור להם בעבודה. פשוט כדי שיעזור להם. ואז יש בפרק את הפרק שאתה כותב, וייצר את האדם, יצר את האדם. איך הם יצרו את האדם, אותם נפילים, אותם חוצנים? כן. הם הלכו ולקחו ה-DNA. לא מהאישה. מהניאנדרטלים, נקבת רנות, הם לקחו את הפנים שלה. מהנקבה הניאנדרטלית לקחו חלק מתוך הפנים, מה-DNA, מה שנקרא מהסליל. כי הניאנדרטלים היו כבר הלכו לשתיים. הם כבר הלכו לשניים. והם לקחו את הפנים שלה, הזריעו אותו בדתם הם, בזרם הם, והשקיעו את הזערוע בתוך בטנה של בנות מינם. מה שנולד זה אחד שקשור משניית בין הנרטלים לבין האלים, משהו באמצע, בן אדם. וזה אנחנו? זה אנחנו, פשוט מאוד ופשוט, וזהו הסיפור הנכון של בריאת האדם, שמעט מאוד אנשים סיפרו לי, אמרו לי שהם יודעים את זה. זה סיפור באמת מאוד יוצא דופן. ואתה לוקח את זה מתוך הכתבים, וכשאנחנו ממשיכים ורואים עוד ועוד הוכחות מצולמות מתוך הספר שנמצא, אתה אומר שבעצם תהליך, אני רוצה לוודא שאני מבין אותך במדויק, אתה אומר שתהליך היצירה של האדם, הוא בעצם הזרעה של בני הנפילים, ואנחנו רואים תמונה נוספת מתוך הספר, מתוך הסריקות של הספר, הם בעצם באו, נחתו כאן, התקיימו פה הנפילים, היו צריכים עזרה, ואז הם הזריעו את נקבת הנאנדרטל, ויצרו גם בכדור הארץ את קהילת בני האנוש. בדיוק, מזרעם. אנחנו עדיין נוסעים בתוך ה-DNA שלנו, בתוך המסע של אותם חוצנים שעברו בין כוכבי הלכת ונחתו בכדור הארץ. אנחנו עדיין נוסעים משהו מתוך ה-DNA של אותם נפילים, גם בימינו אנו? לפני כמה זמן פורסם שאנשים שחקרו בני אדם ומצאו שיש להם DNA של חוצנים. ואני מכיר את זה כבר 50 שנה, וזה גם כתוב בתנ"ך, כן? והיא כאשר נולדו בני אדם. והיא כאשר נולדו בני אדם, בעצם המקום הזה בין עמי הוא מקום שבאו אנשים, הם נולדו, ואתה אומר, כבר היה להם מה שנקרא זרע מתוך הנפילים, מתוך כביש אתה מאבחן החוצנים. כמו שכתוב, ויורו בני אלוהים את בנות ויהי כאשר החלו הרום לרוב בני האדם, וילדו להם בנים, ויראו בני אלוהים את בנות האדם כי טובות הנה, ויקחו להם נשים. מה זאת אומרת? זה הנה לך DNA של חוצנים. זה ברור, נכון? בוא נגיד ככה, כשאתה מציג את זה ככה, ויקחו להם נשים כפי שרצו. האלים לקחו להם בנים מבנות האדם. כך כתוב בתנ"ך. לגמרי. ואתה אומר, הניתוח שלך, הפרשנות, הדרש שאתה בא ואומר, זה בעצם החיבור בין בני הנפילים לבני האנוש. והאנוש קיבלו די ה-DNA מזה, בצורה כזו. וואו. עכשיו תגיד לי, אם אני ממשיך מתוך הניתוח שלך בין עמודי הספר, ועובר יחד איתך אל הפרק הבא, אתה בא ואומר, המבול מים על הארץ. מה הסיפור שעומד מאחורי הפרק הזה? המבול מים על הארץ. מהי בעצם הכוונה? מה הכוונה? כן. כשהאנושות בעצם נחרבה תחת המבול הגדול. זה היה חלק מ... לא. בבקשה. האלים היו באים... קודם כל, הסיפור שהאלים, החוצים, הם באים מכוכב לכת אחר. נכון.
וכוכב הלכת אחר, יש לו מסלול ארוך מאוד סביב כדור הארץ. נכון. וזה לוקח לו הרבה זמן עד שהוא לוקח, עד שהוא מגיע. זה מרחק וקרבה. הם, בפעם האחרונה שהם הגיעו הנה, זה היה תקופה של, של קרירות קשה על פני הארץ, ואנחנו יודעים שבצפון, בכל מה, בציר המרכז של כדור הארץ, היו הרבה... גשם, שערות, מבול, מים. לא רק מים. גשם, הרבה כרכים. עומדים, נו. כן. אלה שעומדים, שמתאספים, נו, איך קוראים לזה? שלג. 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 לא שלג. קרחונים. קרחונים, כן. היו כל כך הרבה קרחונים שכדור הארץ, שהם באו הנה והתקרבו לכדור הארץ, ההשפעה של הנסיעה שלו הפילה המון, מספר גדול כאלה של קרחונים שירדו בבת על כדור הארץ, ומזה נוצאה במבול. זאת אומרת, אתה בא ואומר, אם אני מבין נכון, סיפור המבול, כפי שאנחנו כולנו מכירים וגדלנו עליו, זה לא באמת היה חרון אלוהים כזה או אחר, אתה בא ואומר, יש לזה הסבר. זאת תוצאה של התקרבותם של הקוצנים, של חצנים בכדור הארץ שלהם, בזה שלהם. והקרחונים שבעצם ירדו ונמסו, זו הייתה פשוט תקופה שניתן לבוא ולהבחן אותה, שהיה... קור אז, שערה וקרחונים שפשוט הלכו ונמסו. לא, במעיקר פני הים, פני הים בכל כדור הארץ עלו בהרבה, בגובה. עכשיו שאתה מציג את זה, זה נשמע קל ופשוט. אתה חקרת את זה 30 שנה עם הספרים שלך. עכשיו, שאלה לי נוספת, בנמי. אתה כותב, אברהם בשירות האלים. מה בעצם הסיפור שם? ואנחנו תוך כדי זה רואים את ההוכחות כל הזמן, אלי, שמצולמות, ואנחנו שוזרים אותם בתוך התשובות. כן. אני רואה הרבה אנשים, בעיקר פרופסורים, ואנשים חשובים, ואני אומר, אני רוצה לדעת מכם, מה קרה, מה עשה אברהם אבינו שהוא קיבל מתנה כזו גדולה? לרחה את הארץ, נתן לו את כל ארץ כנען. כל ארץ כנען. כל ארץ כנען, בוא בארץ ותלך לאבא כאן, ואז תראה מה אתה רואה. אתה תקבל את הארץ הזו. זה שאמר לו. ומה אמרו הפרופסור? עכשיו, למה הוא עליו? זה סיפור ארוך מאוד. מה אתה רוצה לספר מתוכו? תן לי רק תמצית קטנה כדי להבין את הלמה. למה בעצם אברהם זכה? בזכייה כל כך גדולה ומשמעותית. כתוב בתנ"ך, ויקח תרח אבי אברהם את המשפחה, וילכו ללכת מצרים, ויבואו עד חרן וישבו שם. יש הרבה שאלות בתנ"ך שאתה לא מקבל מהם תשובה, נכון? נכון. וזו הבעיה, וזה מה שהקבלה טוענת. ואז הם הגיעו לחרן. עכשיו, אחד הדברים המעניינים בתוך הסיפור הזה, הוא בין היתר הסיפור של החורבן, שאתה מספר אותו בין עמודי הספר. הרי הנפילים, החוצנים, כבר לא נמצאים פה, לפחות כפי שאנחנו מכירים אותם, בטח לא קהילה גדולה לפי עמודי הספר. ואתה כותב בפרק 7 בספריך, חורבן על שומר. השומרים. איך זה נגמר? מה? זה קשור קצת עם הסיפור הזה ששמעתי לך. אני יודע. למה הם הלכו לחרן? חרן היה מקומו של אביו. של אברהם. שהוא הוקם על ידי האל ננרסין. היו 12 אלים. בתקופה של אברהם אבינו נבחרו, הם הקימו את... ממלכת שומר. ממלכת שומר. כן. ועל ידי בניהולם של 12 אלים. זאת אומרת, היו 12 אלים, כן. בני הנפילים, כן. גבוהים, עם יכולות על, והם גרים בתוך ממלכת שומר. אז איך הם נעלמו? איך הם נכחדו? למה הם פשוט רגע, נלחמו אחד בשני? רגע, כפרט המלחמה, אבל אני עוד מספר על חרן. בסדר כן. גמור. נשאלת השאלה, אם הלכו למצרים, למה הלכו לחרן? למה? ובכן,
חרן נבנתה על ידי אנשי, על ידי ננרסין. ננרסין, כן. והננרסין היה אל אחד האלים של השני מסר, והוא בנה את חרן על מנת לשבת שמה נגד יהוה שהקים את, את, את ממלכת החיטים יותר, הרבה יותר צפון. הוא התפתח שם בחלק החיטים, התקרב לאט לאט לכדור הארץ, והיה כבר קרוב לסיני, ששם היה מרכז שלהם, של האלים. כן? כן. ואז הם בנו את, ננרסין בנה את, את החרן הזו, כן. ושם ישב אברהם, אברהם עם תרח אברהם. אבא של אברהם. אביו של אברהם, תרח אברהם, של אברהם. תרח של אברהם היה האיש החשוב ביותר בעיר ניפור, שהייתה עירו של ננרסין. ואנחנו פה רואים שכל המקום הזה, כן. הוא נגד, נגד האל, נגד יהוה, נכון? זאת אומרת שאנחנו רואים שאברהם יושב בשם ומתפלל לננרסין, חצי מחייו הוא ישב שמה והאמין בננרסין, ואז קרה משהו שהאלוהים קרא אותו ואמר לו, לך הם שם את הארץ הזו. כן. בין 5 ו-70 היה אז, אז אברהם אבינו. הוא נולד, הוא חי 150 שנה. זאת אומרת, מחצית מחייו הוא התפלל בשביל ננרסין, ואחר כך הוא עבר ליהוה שלנו. עכשיו, זה מאוד מעניין מה שאתה מתאר. מאוד מעניין. תראה, זה לא סיפור עם חד. אני מדבר את, את ההתחלה הזו, היסטוריה של 500,000 שנה. מרתק. נגיד אפילו שלנו 250,000 שנה. יש כל כך הרבה דברים שנעשים שם וקורים, שמעניינים ולא מעניינים, שזה ממש אי אפשר להאמין על זה. כן? אתה כל כך צודק. כן, עכשיו... למשל, אני רוצה לספר לך, אני קראתי פעם מהספרים של האבי, את המצרכם בעיניי סרט הרבה מאוד גבול, כל שירי צ'רניחובסקי. מצאת בתוך מה שנקרא אוסף הספרים של אביך, כן. את אוסף שירי צ'רניחובסקי. שירי צ'רניחובסקי. Okay. אז לא היו הרבה, אברהם אבינו, היה עוד אחד. היה ביאליק. היה ביאליק, אז באותה תקופה... לא היו הרבה ספרים, גם לא היו בספרים. אנשים היו קוראים ספרים בחוץ לארץ. נכון מאוד. ואני קורא, קורא, בסוף, אני רואה סיפור אנומה אליש. אנומה אליש לנה בוש המאמו, אלוהים, בטרם אלוהים נקראו שמיים, שפליטו עמתו שומה לזקרת. למטה, כן. עמתו, האדמה, שמה לא נקרא. ואני קורא את הסיפור הזה ואני לא מבין שום דבר. עד שהחלטתי לבדוק את זה, וקראתי לאט לאט, זה סיפור ארוך מאוד של, של 6 פרטים, ופרק אחד האחרון, היה הערות על... על המנהיג. כמו שלנו, 6 ספרים, יהיה שבת, וביום שישי שבת ויהיה נוצח. משהו דומה לזה. אז נומה אליש, זה כאשר בטרם אלוהים נקראו שמיים, שפליטו עמתו למטה, האדמה, שמה לא נקרא. ושם הסיפור, איך נוצרה, איך זה, זה סיפור... איך נוצר בכלל העולם. בתוך המקום הזה של איך נוצר העולם,
יש לך בתוך הספר, ואנחנו רואים ככה לאורך כל הרעיון ככה במהלך השעה האחרונה, הרבה תמונות שעולות, שהן בעצם ההוכחות המתועדות שאתה סרקת מכתבים עתיקים. וכל הזמן אלי, הבמאי שלנו, מראה לנו את אותן תמונות לאורך כל השיחה, את כל 9 עדויות שנשזרות פה בין עמודי הספר שלך, סודות מן הפרטס. אנחנו רואים ואנחנו נהנים מתוך המקום הזה, ושואל אותך שאלה אחת. איך זה, או מתי, או מה גרם לציוויליזציה של אותם שומרים, אותם 12 אלים, להיכחד? למה הם נעלמו מפה? איך זה קרה? יש שם... איך, תענה לי בבקשה, איך זה קרה? רגע, איך... איך בעצם הם נעלמו? מה גרם להם להיכחד לשומרים? אתה כותב שהוא את חורבן על שומר. כן, חורבן על שומר. מה קרה? שומר הייתה נבנת, אמרנו, מ-12 אלים. יש פה תמונה יפה שמראה את הקבוצה הזו. נכון. וה-12 האלים האלה, קודם כל צריך לספר שהחוצונים נחתו על האדמה לפני חצי מיליון שנים. כן. כאשר אחרי המבול, מיד אחרי המבול, הם החלילו להקים את שומר. כן. ובשלטונם של 12 אלים. למה 12? זה כבר הסיפור הזה של הנאום האליש. אז בסיפור מסופר ש... הם נלחמו אחד בשני? האלים נלחמו אחד בשני? האלים תמיד בחרו אחד מהם, שהוא העליון, כן? ואלה שבאו לארץ היו 3, אבא עם 2 בנים, אבא אנו, אנליל ואנקי. והאב שהיה הראשון, איך אומרים, העיקרי בין ה-12. הבכור. איך? הבכור. לא הבכור, השולט. השולט, החזק, המוביל, המנהל. היה האב. הוא עזב והעביר את הרשות לבנו אנליל. כן. אנליל העביר את הרשות לנרסין. הבנתי אותך. זאת אומרת, את שומר הראשונה, שומר השנייה ושומר השלישית, שני נרסין. זה הסיפור. מקסים. עכשיו אתה בוחרת? עכשיו, הבן השני שלו, אנקי, כעס מאוד. הוא אומר, מה, הוא חושב שלא מגיע יותר מהר את הסיפור הזה. ואז התחילו העסקים כאשר... עכשיו כשהוא שלח... התחילה בעצם מלחמה ביניהם. מלחמה. עכשיו כאשר אלנילי לביר את זה לננרסין, מרדוך כעס עוד יותר. מרדוך הוא בנו של מנקי הראשיני, הוא בנו, הוא כעס מאוד מאוד מאוד, וככה התחילה ביניהם מלחמה. מלחמה קשה מאוד. עכשיו, אתה מתאר, אפרופו המלחמה, חלק מתוך סודות מן הפרדס, זו הבחירה מאוד יוצאת דופן שלך, וכל האולפן שלנו ככה צבוע בתוך הגרפיקה, בסיפור הפירמידה. אנחנו רואים את הפירמידה, זה חלק מעטיפת הספר, והשאלה שלי, מה הסוד של הפירמידה? מה עומד מאחורי המבנה הכל כך מיוחד הזה? מה הסוד של הפירמידה? הפירמידה נבנתה, כמובן, על האלילים, הרבה לפני המצרים, ביתו של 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 סין, כן, היא רצתה לשלוט בפירמידה. את הפירמידה קיבל האל רע, שהוא יהוה שלנו, הוא קיבל את הפירמידה ושם היא ניהל את העניינים שלו. ביתו של ננרסין, כן, כעסה מאוד, והיא אספה שם פעם כמה אנשים והצליחה להוציא את יהוה מהפירמידה, והוא הלך והקים את ממלכת החיתים. זה כבר הסיפור. זה כבר הסיפור הנוסף. עכשיו, מי הוא האסיר? מי הוא האסיר בפירמידה? מי היה אסיר בתוך הפירמידה? יהוה. זה מה שאני מספר. יהוה ישב שמה, והיא הצליחה להוציא, היא לקחה, ירדה, שלחה צבא מהאנשים שלה, והוא היה נעדב לעזוב
והוא הלך והקים את ממלכת שומר, את ממלכת החיתים. החיתים. ממלכת החיתים. וממלכת החיתים, לאט לאט, הוא עשה השפעות בכל ארץ כנען, על מנת להגיע לסיני, שהיה המרכז, המרכז של האלים, שם היו הנחיתות של הספינות שלהם, וכל מיני דברים נעשו שם, היו יורדים שם. זאת אומרת, הנחיתה על האדמה, הנחיתה על האדמה הייתה בסיני? לא, לא, סיני עוד לא קיים אז. אוקיי, אבל זה היה אותו אזור מבחינת המפות העולמיות. בקיצור, כל העניין הזה הביא לקרות, ואז... אני רוצה לשאול אותך עוד שאלה אחת בינמי. דווקא בתוך המקום הזה של, נקרא לזה, הניתוח המרתק למי שמצטרף אלינו עכשיו, כאן בקונטנט אונאו, אנחנו יושבים ושומעים הרצאה ושיחה מרתקת מאדם שחוקר במשך עשרות שנים, הוציא לאור ספרים גם בעברית וגם באנגלית, סודות מן הפרדס על הסודות של היקום שהם הדרש והסוד מעבר לפשט של סיפורי התנ"ך. אם יש מסר אחד שאתה היית רוצה להעביר לבנך, או לבניך, או לנכדיך, או לניניך, תחיה באריכות ימים עד גיל 120. מסר אחד מתוך הספרים, מה אתה היית רוצה כחלק מהמורשת שלך שיקחו איתם אל המשך הדרך, מתוך הכתבים שלך? זה סיפור, הייתי אומר, כן. זה סיפור קצר, אבל זה מעניין מאוד. יום אחד מצאתי בספרו של אבי ספר של צ'רניחובסקי, כל שירי צ'רניחובסקי. כן. אני פתחתי אותו וקראתי, והגעתי בסוף סיפור בריאת העולם שקודם דיברתי עליה. נכון. אני אומר, עלי שלן הנבוא שממו. יום אחד אני הולך לשמוע הרצאות של בניית העולם של כל המנהלים, העמים. הוא עומד שם, מספר, הוא הגיע אלינו, ואז אומר, איך זה היה, אני שכחתי. הוא אומר בעצם מה? הוא אומר שבריאת העולם כפי שהיא כתובה בתוך הספר. לא, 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 הוא מדבר על אנום האליש. כן. אנום האליש. אנום האליש זה סיפור של... הדרך שבה העולם נוצר. הדרך שבה העולם נוצר. כן, אבל איך להגיד את זה, אני שכחתי. רק רגע. אני אגיד לך משהו פשוט. דווקא מתוך הסיפור הזה, אם יש משהו שאתה היית רוצה שהילדים שלך ייקחו יחד איתך, ותקן אותי אם אני טועה, שכמו שאתה עלית אל ארון הספרים של אביך, ואתה בעצם באת ופתחת ובנית קריירה שלישית, הרי הקריירה הראשונה שלך הייתה בעצם כאיש צעיר בחברת החשמל, והקריירה השנייה שלך הייתה במקום שהיית קבלן, בנית דירות, ופתאום פתחת את הכתבים של אביך, איש החינוך, איש ההוראה, שלימד תלמידים, לקחת ספר, לא הבנת את השפה הזאת הקדומה, והתחלת לחקור, וזה הפך להיות הגלגול השלישי שלך עד היום. אז אולי גם ילדיך, במועד המתאים, בגלגול השני או השלישי או הרביעי של חייהם, יבואו במועד המתאים אל ארון הספרים שלך, אל הספרים שלך של סודות מן הפרדס בעברית ואל סודות מן הפרדס באנגלית, יפתחו את הקוד שאתה חוקר ויוכלו גם הם ללמוד מתוכו, לקחת אותו קדימה, לחקור מתוכו ולהפוך את זה גם לחלק מהגלגול העתידי שלהם במחקר שלהם, ייבדלו לחיים ארוכים עד גיל 100 חסר 3, חסר 2 ו-120. בנימי לבב, אני רוצה לשאול אותך רק עוד שאלה אחת בחלק הזה של המפגש. מה החלום שלך? מה אתה חולם לעצמך שהיית רוצה שיקרה בחייך שלך? שהנינים שלי יגעו למצב כזה שיוכלו ליהנות מהחיים שלי, איך אומרים, כמו שאני... נהנית מהחיים שלך. I did it my way. I did it my way. אני רוצה להגיד לך משהו. שיהיו להם חיים כאלה. האיחול שלך אל הנינים שלך, והיכולת שלך
שמעט אנשים אני מכיר, לצטט בשידור חי מהתנך, מהספר שלך, למסמך את זה בהוכחות, ולהביא סיפורים מרתקים על הבריאה שאותם אתה חוקר, אני מאחל גם לניניך וגם לבני ניניך ולנכדי ניניך שימשיכו בדרך הזאת שאתה מתווה כאן. מנה מלבבי, בחלק הזה של הרעיון אני רוצה להגיד לך המון המון תודה בשמי, בשם כל הצוות כאן של האולפן, שהם האורחים שלנו שנמצאים כאן באולפן, המשפחה שלך שגם מלווה אותך, היה מרתק לשמוע אותך וללמוד ממך, והמשך הצלחה בתוך מסע יציאה לאור. אנשים שרוצים אגב לבוא ולשמוע אותך בהרצאה שלך, במפגש איתך, להיות חלק מקהילת הספרים, יכולים ליצור איתך קשר, להשאיר אימייל, להרים טלפון, זה משהו שאתה פותח אותו בנפשך? איזה כיף. בנמי לבבי, אני מודה לך מאוד מאוד מאוד, גם אני וגם כולנו, יחד איתך עוד שנים ארוכות, ככל שתרצה, במסע יציאה לאור של הספרים שלך. בנמי לבבי, תודה רבה, ותודה לכם שאתם כאן יחד איתנו, בקונטנטו נאו טיווי.